עד החקירה הזו יש חקירה נוספת במקביל, חקירה של אותם שוטרים, ארבעה שוטרים, בלשים מימר שי. אלה שנהגו ברכב המשטרה שביצעו למעשה מרדף. שהתנגש ברכב שהתהפך. כן. עכשיו בעצם השאלה שעומדת כאן במרכז הסיפור הזה, היא מה גרם לאותה התנגשות בין שני הרכבים. אין ספק שהתאונה נגרמה כתוצאה מהתנגשות שהייתה במהלך מרדף משטרתי, מרדף שהחל, אנחנו זוכרים, בעקבות דיווח על יידוי אבנים לעבר רכב פלסטיני, אבל אנחנו עדיין לא יודעים מה גרם לאותה התנגשות. העצורים כמובן טוענים שזאת הייתה התנגשות מכוונת, mm-hmm. שהרכב המשטרתי ניגח אותם במטרה לנסות להוריד אותם מהכביש, ועומת זאת השוטרים טוענים שהנערים בעצם מנעו מהשוטרים לעקוף אותם, וכך קרתה התנגשות בזמן ניסיון עקיפה. ביום חמישי האחרון נחקרו ארבעה שוטרים באזהרה, הם נחקרו לראשונה רק שלושה ימים אחרי התאונה. בעצם לאורך כל השלושה ימים הראשונים אחרי התאונה השוטרים לא נחקרו. למה? אנחנו לא יודעים להגיד. אנחנו לא יודעים, אבל לא סביר ששלושה ימים הם לא נחקרים. אני מסכימה איתך, אנחנו לא יודעים להגיד מה הייתה הסיבה שהם לא נחקרו במשך שלושה ימים. בכל מקרה, זאת השאלה שעומדת כרגע במרכז הסיפור הזה, איך בדיוק קרתה אותה התנגשות, וכאמור חבריו של סנדק, ארבעה אנשים צעירים, חלקה שניים מהם קטינים, שניים מהם בגירים, שהיו איתו ברכב, חשודים כעת בעבירות חמורות מאוד, המתתו בקלות דעת ובהפקרתו אחרי פגיעה, עבירות חמורות בהחלט. תודה רבה לך, קרמל. סימני השאלה האלה מובילים, בין היתר הם אלה שמובילים למכתב שחתומים עליו היום לא מעט רבנים וראשי מועצות, והם קוראים להקמת ועדת חקירה חיצונית לאירוע הזה שבסופו נהרג אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה. אחד החתומים עליהם הוא הרב שמואל אליהו, הרב הראשי של העיר צפת, שמצטרף לנו עכשיו. הרב אליהו, שלום לך. שלום, שלום. מה תגובתך, עוד לפני שנגיע למכתב, מה תגובתך למה שפרסמה עכשיו קרמל דנגור, שהמשטרה בכלל טוענת ששניים מיושבי הרכב חשודים בהמתה בקלות דעת, ובהפקרתו של סנדק לאחר הפגיעה ברכב? לא סיפרו שהוא לחוד שם. אני חושב שהמשטרה במקרה הזה מוסיפה חטא על פשע. אין ספק שהרדיפה שנעשתה אחרי הנערים האלה, שעדיין לא הוכח שהם זרקו אבנים. זאת אומרת, זה חשד שאין לו שום ביסוס. אבל אפילו נגיד שכן, זה דבר שפשוט הם גרמו את המוות. יכול להיות שהם עשו את זה קדים, יכול להיות שהם עשו את זה לא קדים. איך אתה יודע לומר את זה באופן נחרץ? איך אתה יודע לא להיות מעט יותר ספקן לגבי מה קרה שם? האם באמת, ברור שהייתה התנגשות, השאלה, האם הם התנגשו, ניקחו, כמו שאומרים הנערים, במכוון את רכבם, או שהנערים התפרעו ברכיבה וככה נוצרה ההתנגשות, שגרמה להתהפכות? קודם כל, לפי ההסבר של המשטרה, הם רדפו אחריהם. נכון. אז אם רודפים אחרי מישהו, אז הדרך לתפוס אותו, לנגח אותו, והנועל, הפרקטיקה של ימר שי, בארבעה מקרים אחרים, הייתה לנגח רכבים שרוצים לעצור אותם. הדבר השני, זה לא מדובר ברכב משטרה. זאת אומרת, זה רכב של בלשים, רכב אזרחי. לו אני הייתי למשל נוסע, ורכב אזרחי אומר לי לעצור, הייתי אומר, הולך לכל הרוחות, למה שאני אעצור? מי אתה שתגידי לעצור? אלא אם כן, וזה גם טעון בדיקה, כמו שאמרת, הם זרקו אבנים קודם, ואז היית יודע למה אתה בורח. אבל אני רוצה לשאול אותך, הרב אליהו. רגע, שאל, זה לא טעון בדיקה. יש תקופות של הרכב, הרכב הוא רכב אזרחי, אין פה מה. לא, לגבי הרכב האזרחי בוודאי, אבל אנחנו לא יודעים, רק רגע, רק שנייה, פשוט כדי להסביר. אין, לאהוביה סנדק לא הגיע למות גם אם זרק אבנים. ואני מניחה שאתה מגנה זריקת אבנים נגד פלסטינים אם הייתה כזו, נכון? תראי, ברור שאף אחד לא בעד זריקת אבנים, חד וחלק, אבל יש דברים שאת מעלה ספק שאין בהם שום ספק. שהרכב המשטרתי היה רכב אזרחי, זה דבר שאין בו ספק, כולם רואים את התמונות שהוא רכב אזרחי. כן. שהרכב המשטרתי פגוע בחזית שלו, לא בצד שלו, זה גם דבר שאין בו ספק. כן. כל אחד יכול לראות אותו. אין פה מה להראות ספק. הפשע הגדול זה החיפוי. יכול להיות ששוטר אחד שרח, אני לא מבין למה המשטרה כולה מגנה עליו. לך תחקור אותה. שלושה ימים השוטרים האלה מסתובבים. אף אחד לא חוקר אותם.
אוכלים את העמדויות. איפה יש דבר כזה? זה באמת תמוע. למה השוטרים האלה לא נחקרו במשך 3 ימים? זה באמת סימן שאלה גדול. השאלה, האם בשביל סימן השאלה זה צריך ועדת חקירה חיצונית, או שכמקובל באירועים כאלה, אירועים קשים, מספיקה מחש על מנת לבדוק את האירועים, ואתה בעצם אומר, אין לי אמון במחש. אם השוטרים האלה הגיעו למחש, ומחש אמרה, אין לי מה לחקור אתכם, זאת אומרת שמחש שותפה בחיפוי הזה. אז אנחנו דורשים, כדי שיהיה אמון, אין לנו אמון. אני אמר לך, תקשיב, מדובר פה, לא אני, זה לא אני לבד. זה כל סלטה ושמנה של הרבנים, מקצה לקצה, מהימין לשמאל, של ראשי המועצות, אומרים, אין לנו אמון. אבל באותה מידה... באותה מידה, רב אליהו, אני מצטערת שאני טיפה מנסה לקדם את השיחה בינינו, כי זמננו הולך ומתקצר, אבל באותה מידה אין אמון במחש גם כשהיא חוקרת אירוע כמו הריגתו של יעקב אבו אלקיאן או יד אל חלק, כי אז לא היה מכתב רבנים שאמר בואו נחקור וצריך פה ועדת חקירה חיצונית. אין ספק שאדם קרוב אצל עצמו, כשהוא בודק את עצמו, אז הוא רואה את זה, אבל אין ספק שהתקדים שבית עכשיו, ממקרים אחרים, הוא בא ואומר, הוא מהמשטרה במקרים אחרים מחפה, במקום לעשות לנהוג בידיים נקיות, וזה חבל. הציבור צריך אמון, ואין אם זה ציבור יהודי, ואין אם זה ציבור ערבי, צריך אמון במשטרה. המשטרה מקבלת מאיתנו משכורת. אני רוצה לומר, אבל דבר שהוא יותר משמעותי, יש לפי חוק חופש המידע, חברים, ארגון ליבה שאל את ימר שי, תתנו לנו דוח כמה טיפלתם במקרים של... פעילות לאומנית יהודית ופעילות לאומנית ערבית. הרי אין הבדל, נכון? על פי החוק בין יהודים לערבים, ומי שמחלק הוא גזען. מסתבר שימר שי מטפל ב-120 מקרים של תיקים של לאומנות יהודית, ובאחד לשנה, בשלושת השנים האחרונות, של אומנות ערבית. זאת אומרת, האנשים האלה הם מכווני מטרה, אף על פי שעל פי החוק אין שום הגדרה במתווה שלהם לטפל רק ביהודים. מישהו פה הולך לרדוף יהודים, ומתעלם לחלוטין מזרקות אבנים של ערבים, מהצתות של ערבים, מכל מיני פעולות שהם עושים נגד בתים של יהודים. כן, אבל אני שבה ושואלת, אין במה שאתה אומר עכשיו כדי להצדיק זריקות אבנים כלפי ערבים, נכון? כלומר, בלי שום קשר, ברור שחייבים לבדוק מה שקרה פה ואיך נהרג סנדק, אבל אין במה שאתה אומר, תקן אותי אם אני טועה, להצדיק זריקות אבנים כלפי פלסטינים. אף אחד לא מצדיק זרקות אבנים פלסטינים, זה בושה אפילו לגנות דבר כזה. אף אחד לא, זה דבר שאסור, אין לזה בכלל דיון. הבעיה החמורה ביותר, שלא יכול להיות שוטר, שיש לו במתווה שלו לטפל רק ביהודים ולא בערבים. זה נקודת חקירה. לא ייתכן שתקום יחידה במימון של מיליונים, עשרות מיליונים, שמטפלת רק ביהודים ולא בערבים. מה אם הבקשה שלכם לא תענה ולא תוקם ועדת חקירה חיצונית? אתם מתכננים צעדים נוספים? אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, ואנחנו נלחץ ונלחץ ונלחץ ונפגין ונלחץ עד שכבוד השכל, אני דיברתי עם השר אוחנה, שר לביטחון פנים, הוא אמר לי, זה דבר טבעי, זאת אומרת, כשהציבור כל כך דורש, מה? רגע, אז איך הוא הגיב? הוא חושב שהם צריכים באמת לעשות בדיקה מסודרת. הדבר הזה לא אומר לי על הדעת, זה דבר... לא, אבל רגע, האם השר לביטחון פנים אמר לך שהוא מצדד בבדיקה של הקמת ועדה חקירה חיצונית, ולא של מחש, הגוף שהוא, שבמסגרת תפקידיו הוא אחראי גם עליו? האם אין לו אמון במחש? אני לא דובר שלו, אני אומר שדיברתי איתו, יש לו הרבה שאלות שאין להם תשובות. כל השאלות שאתם העליתם, איך ייתכן ששלושה אנשים שחשודים ברצח, הסתובבו חופשי, 3 ימים לתאם גרסאות, ולא הולך אלא לחקר. הקושייה היא גם על מחש, כן, בהחלט. טוב, אני מאוד מודה לך. תודה רבה לך על הדברים. הרב אליהו, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. עכשיו אנחנו...